לא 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 לא, אני ילד קטן שחוזר מבית הספר. היי, ילד, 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 בוא לפה. מה אתה עושה? צדיק, הנחת תפילין? לא. בוא תניח. לא, לא. בוא תניח. לא, לא, קח, קח. אה, חזיר, שקצה, שקצה, שקצה! שלום לכם, ואתם איתנו בפרק השני של Tech It עם Skipper Music, אני אליק, ואיתי נמצא אוהד תחת השם מולר MC HC. זה הארדקור, אני אסביר לכם מה הפירוש של השם שלי. זה בגלל שיש לי רמקולים של מולר. כן כן, החברה ליוגורט. זה לא הרמקול, זה היוגורט של מולר. אז מרוב שאתה כל כך אוהב יוגורטים. כן, בגלל זה. אז אנחנו בינתיים בנינו את הגשר הסקסי הזה. Out of memory. חפרנו פה. חפרנו מלא במערות וזה, מצאנו המון משאבים. בנינו את הקופסה המגניבה הזו שמחליפה EMC. בעד חפצים. והיום אני אבנה את השער לגיהנום, לנדר. חזרנו! טוב, אז סידרתי פה את הפורטל, יש לי מצת, אני רק אשרוף קצת את אליק. היי המנק, חם, חם, חם. אש, אש, מדורה, תחתונים של... פאק, פאק. כולם אומרים את זה בכיתה ה', בוא. נשרפה לי התחת. אתה ברצינות רצת למים? נו, איך עוד חבים? קח אוכל. ובוא נלך. חדשוט. טוב, בוא נלך. כן, שלוש. ארבע. אופה, אופה. אוקיי, מטרה ראשונה בנדר זה בעיקר למצוא משאבים. מה דפק? מה זה הנדר הדפוק הזה? ככה זה בטקט. ככה זה בטקט, אני אלך. יהיה לך לגים בהתחלה. למה יש פה? ראית פה כבר? לא, האמת שאין לי מושג למה, אבל יש פה לפידים. באמת שלא הייתי פה. בוא איתי. אנחנו נסע בעצם לצאת מהמערה הזו. איפה אתה? אני פה. הנה פה, תסתכל שמאלה, תסתכל שמאלה. אחורה, הנה פה. אוקיי, המשאבים פה זה בערך כמו בעולם הרגיל. רק שפה צריך להרתיח הכל. זה לב של הכל. איזה משאבים יש פה? הכל, יהלום, קופר, רדסטון, אין את זה במיינקראפט רגיל, אבל בטקט הוסיפו את זה גם לנדר. מה זה פה? איירון. תחפור לצד אחר. למה? אבל אני לא רוצה להתרחק. אנחנו נצטרך להתרחק בשביל למצוא את היציאה. מצאנו יציאה למערה, חזרנו את הצילום. זו יציאה ממש ממש כושלת, אבל אנחנו ננסה לפלס את דרכנו מכאן, ויש שם גלוסטון, זה מה שאנחנו צריכים. וואו, מה זה? אתה יודע למה אנחנו צריכים גלוסטון? לא. מאוד קל להשיג אותו, יש אותו בכמויות, וה-EMC שלו מאוד מאוד גבוה, 384. כן, זהו, זה הסיבה. אבל מה עושים איתו? רק מוכרים? מוכרים, וגם אנחנו עם הבלוקים שלו, אנחנו נבנה מקור אינסופי של אנרגיה סולארית. שגם אותה אנחנו נהפוך ליהלומים. איזה ביזנסמן. פיגמן פה נראה. איפה אתה? הוא הפיל לי חרב מגולד. אין לי גולד. טוב. בואי ננסה להגיע ל... איפה הגלוסטון? תראה לי. יש המון גלוסטון בכל הנדר. אבל איך אתה יודע שהיא פה? אתה לא רואה את הבלוקים למעלה? זה מה שזה? כן. למה אין פה תחה מעופף שיורה? יהיה עוד מעט, תדאג, אם אתה כל כך רוצה שיהיה, יהיה. הנה. בטח זימנת אותו עכשיו, את שיטר.
מה, הנה, הנה גלוסטון. אני הורג אנשי חזיר. הנה אחה המעופף. המדוזה הזו? כן. אחרי שיהיה לנו המון המון גלוסטון. יו, יש לי חץ וקשת. אחרי שיהיה לנו המון גלוסטון, אנחנו... אני יכול להרוג אותו עם חץ וקשת? ברור. אנחנו ניצור עם זה יהלומים, ואז ניצור עם זה טבעות תעופה שיהיה לנו הרבה יותר קל להגיע לגלוסטון. וואג, נשרף. איפה אתה עכשיו? אני קורא גלוסטון. שיט. מה קרה? אחרי המופף קלט אותי. שלום, החזרת את הצילום. אנחנו מצאנו המון גלוסטון, החלפנו את זה בעד המון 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 יהלומים, אתם רואים, 41. אלי ככין מלא גלאס, לא יודע למה. תצא מהבית, תראה למה. כן, ראיתי. עכשיו אנחנו נכין פילוסופר סטון, שזה חפץ מאוד מאוד מגניב. אנחנו גם נצטרך אותו בשביל לבנות את הטבעת התעופה. אז ככה מכינים אותו. 4 רדסטון, 4 גלוסטון. אז יש לנו את הגלוסטון. הרדסטון זה פה. 1, 2, 3, 4. אנחנו נשים פה יהלום. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. פילוסופר סטון. עכשיו נראה לכם מה היא עושה חוץ מלהכין את הדברים המגניבים שלנו. זה יכולה להפוך דרט. איפה אתה? חכה, אני גם רוצה לראות. יכולה להפוך דרט לסנד. איפה אתה? בבקשה, שמני פה. שכן, דרט לסנד וסנד לדרט. עכשיו זה כשהיא לא טעונה. כשהיא טעונה אתם רואים, לוחצים V מלא פעמים, אתם רואים היא ניתנת, ואז זה שטח יותר גדול. וי איתם? ואז בוא תעשה את זה פה. קאבל סטון הופכים לסטון. בוא נראה אם יכול לעשות משהו לגלאס. לא. הנה. להפוך את כל השטח פה לחול כדי שהכל יקרוס. הנה, אתם רואים, הפכתי את זה לסטון. זה יותר יפה. בוא תגרום לשטח פה לקרוס. זה? כן, הכל כאן. יופי. טוב לך? לא יודע מה זה הולך להיות, אבל בסדר. אז עכשיו, אחרי שיש לנו המון, כל המון, צריך 30... תכין לי גם אחד כזה. צריך המון, צריך 32 סטאקים, אבל אנחנו, אני בינתיים אראה לכם מה עושים. שמים את הפילוסופר סטון פה, לוקחים חצי מזה, חצי מזה, ככה. ואז לוקחים את האלכימיקל קול, לוקחים חצי מזה, חצי מזה, אותו פטרן, ואז 1, 2, 3, 4, כאלה. אנחנו צריכים 8 כפול 4. מה זה יוצא? 32. כן, אנחנו צריכים 32. אז בעצם אחד כזה זה סטאק של קול. מתקשר, אל תענה. אני לא עונה. טוב, אז... אני אפסיק את הצילום, שיהיה לנו המון קול, אני אחזור. כשאתם רואים, הכנתי טרניס פיול, נשאר לי יהלומים, הכנתי בלוק אוף דיימון, צריך 4. עכשיו נשים 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. תודה שהוכחת לנו שאתה יודע לספור כיתת מופת. דארק מטר, אוקיי, דארק מטר, חומר מאוד מאוד יקר, יש אחד רד מטר שהוא כמה כאלה. אז לוקחים את זה, שמים ככה, בצורה זו. לוקחים את הפדרס. צריך עוד פדר אחד. עושים 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4, 5. אוקיי, זה לא הצורה. סוויפט. צריך להכין איירון בנד. אז אני צריך בקט ואיירון. בסדר. את כל החומרים האלה נשים בתיבה. ניקח בקט. יש לי פה בקט. וואו. נעבר. אוקיי. מאוד מושלם ל...
מה שאנחנו צריכים. צריך להגיע למקור של הלבה. ושמים את הלבות בקט באמצע, זה לנו איירון בנד, איירון בנד. אפשר להפוך עץ לבן לשחור ועץ שחור ללבן. כן, זה נחמד ביותר. זה סוף סוף נוכל להגשים לך את החלום. כן, נכון, אתה צודק. מה הבעיה עכשיו? אה. פאק פאק פאק. אוקיי. זה הטבעת. הכנת? היא פועלת על אנרגיה, כן. אנחנו נצטרך, עדיף גלוסטון, כי רדסטון זה שווה הרבה הרבה פחות אנרגיה. אז תמיד שיהיה לכם גלוסטון בעתיק, שאתם עם זה, ופשוט לוחצים פעמיים רווח. וכפי שאתם רואים, התעופה של הקריאיטיב. תסתכל על היאליק. אני רואה. יאף. יותר קשה לחצוב עם זה, זה כאילו אתה במים. אבל מסתדרים, מתקשרים. אפשר גם להצפן חברים עם זה. אתה רואה את הדברים הירוקים האלה שעפים? מה זה? לא יודע, זה סתם. אז מה הקטע בזה? טוב, אז עם זה, עושים מה שרוצים, בעיקרון. וזה סוף הפרק שלנו היום, אז להתראות.